אני עכשיו אראה איך עושים פקודת מקרו. פקודת מקרו נמצאת פה בכרטיסייה של מפתחים, שהסברתי סרטון קודם בדיוק איך עושים את זה. אנחנו בעצם נעשה פקודת מקרו שתיתן לי גרף עוגה של הטבלה הזאתי. אני אתחיל, העתקתי את הטבלה, אני הולך למפתחים ועושה הקלט מקרו. נושא הקלט מקרו, שם המקרו שלי לצורך העניין זה מקרו 4, יש פה אפשרות לעשות קיצור מקשים אם רוצים. אני כרגע לא עושה שום דבר, עושה אישור. אני רואה פה שכתוב עצור הקלטה. אם כתוב עצור הקלטה זה אומר שההקלטה פועלת. מה שנשאר לי לעשות זה לבצע את הטבלה שלי. העתקתי את העמודות, סימנתי את העמודות, לוחץ על הוספה, תרשים עוגה. לצורך העניין אני עושה עוגה תלת-ממדית. מופיע לי פה למטה שם העובד, ואני אכניס בהוספת תוויות נתונים את המחירות שלי. עכשיו אני רואה כמה מחירות של כל אחד. אני יודע שאם אבי הוא כחול, אבי זה 500. מנחם זה צהוב, 800. והנה אני רואה שזה בהחלט תואם לכאן. כאשר כמובן כל פעם שאני אשנה את זה, אני אשנה את הנתונים פה יתעדכנו בהתאם. סיימתי לעשות את זה, פקודת המקרו לא תיקלט עד שאני אלחץ על עצור. פקודת המקרו גם לא תקלוט לי שום דבר עד שאישרתי את הבחירה שלי. זאת אומרת, אני לוחץ פה בצד, אני יודע שזה קבוע. חוזר למפתחים ולוחץ על עצור הקלטה. עד כאן הקלטתי את המקרו שלי. עכשיו אני רוצה להוסיף לחצן, שכל פעם שאני לוחץ עליו, יופיע לי אותה טבלה. יש לי כאן אוסף. מתחת למזוודה הזאת יש לי אוסף. יש פה פקדי טופס. ויש פה דברים ממש קטנים, אני לא בטוח שאתם יכולים לראות, אבל הראשון מצד ימין למעלה, זה מעין מלבן כזה. לוחץ עליו ואני מצייר את המלבן שלי. המלבן הזה זה לחצן. לחצן הזה שואל אותי לאיפה אתה רוצה ללכת, לאיזה מהמקרו אתה רוצה ללכת. המקרו האחרון שעשיתי זה מקרו 4, אני לוחץ עליו ועושה אישור. הופיע לי לחצן אחד. כל פעם שאני אלחץ על הלחצן הזה הוא יופיע לי את הגרף הזה. הנה אני אמחק את הגרף, לוחץ על הלחצן, והנה בבקשה מופיע לי מחירות. מחירות וכמה שעשיתי והגרף. אני יכול למחוק את זה עוד פעם, ושוב. וככה זה יחזור כל פעם שאני אגדיר אותו מחדש. אפשר לעשות כמה וכמה פקודות מקרו ביחד. עד כאן פקודות מקרו לאקסל.